עורכת הדין שחר, האם ייפוי כוח שתם בישראל תקף גם מחוץ לישראל? כן. אם אנחנו, לצורך העניין אני רוצה לקחת דוגמה הכי פשוטה. אם אדם עורך ייפוי כוח מתמשך בישראל, אבל יש לו חשבון בנק בצ'ייס או בבנק אוף אמריקה, והוא נכנס למצב שהוא לא קוגניטיבי, ואנחנו מפעילים את הייפוי כוח המתמשך הזה, כדי שאנחנו נוכל להגיע ולהושיט יד לעבר החשבון בארצות הברית, כל מה שצריך, לא צריך לעשות שום דבר יותר מזה, לא צריך בית משפט, לא צריך צווים, לא צריך מלחמות, לא צריך שום דבר. זה לתרגם את הייפוי כוח הזה, תרגום נוטריוני, ואז לעשות לו אפוסטיל וליצור קשר עם ה-Customer Service בצ'ייס מנהטן לצורך העניין, ולהעביר להם את זה, הם מקבלים את זה. אין צורך לבזבז כסף על בית משפט. תעשו את זה, זה מאוד פשוט. מקרה אחר, מעט יותר סבוך, זה בן אדם שמתמנה לו אפוטרופסות. אז במצב כזה, אם בן אדם ממנים לו אפוטרופוס, וזה כמובן באמצעות בית משפט, אז עורך הדין שערך עבורכם את הבקשה לצו אפוטרופסות, מה שהוא צריך לעשות זה פשוט ליצור קשר ולהעביר בעצם את הצו השיפוטי של בית המשפט שממנה אתכם, כולכם יחד וכל אחד לחוד כאפוטרופסים, הוא צריך להעביר את הצו בית משפט הזה לגופים הפיננסיים או לעיריות או לכל גורם אחר. זה תופס בכל מקום, לפחות בכל המדינות המערביות המתוקנות שאני עובדת איתן באופן שגרתי. לצורך העניין, אם אנחנו רגע נלך קצת יותר, אז גם בארגנטינה זה עובד, בברזיל זה עובד, במרבית המדינות זה עובד, אבל עדיין אני מניחה שיש איזשהן מדינות שיש חסמים אחרים.